כאשר לוחצים על Watch Trailer מקבלים סרטון קצר שנותן הבנה מה יש בסרטון המלא מבלי להראות אותו. במקרה הזה שלושה סכינים ו... בכוס. ואז בסוף הוא נותן לך אופציה להזכיר את כל הסרטונים ב-50 דולר לשבוע, או לקנות את כולם ב-250 דולר. להזכירכם, הזכרה של סרטון אחד זה דולר לשבוע, ויש פה כ-80. אז ברור שיש פה את ההנחה. כנ"ל לגבי מחירה. מחירה זה 5 דולר לסרטון, 80 כפול 5, תעשו את החשבון, 400 דולר, ואפשר לקנות את זה במבצע של 250 דולר. כן, אני מעודד.